רבותיי, קודם כל תרשו לי להקדיש את השיעור היום לעילוי נשמת שניים מחשובי רבני התפוצות. האחד הוא רבן לשעבר של אנגליה, הרב לורד פרופסור יונתן זקס, היה באמת מייצגי היהדות בצורה... תודה גדולה. מה? תודה גדולה מאוד לעולם. כן. ומרביצי התורה הגדולים, באמת במעגלים מאוד גדולים, דרך הספרים, דרך האינטרנט, דרך העלוני פרשת שבוע, דרך... כן. והשני הוא הגאון רב דב פיינשטיין, בנו של רב מוישה פיינשטיין, שאני מוכרח להודות, אצל רב מוישה פיינשטיין זכיתי להיות באופן אישי, אפילו איגרות משה עם הקדשה של רב מוישה פיינשטיין, את בנו אני פחות מכיר, אבל שמעתי שהרב חשוב, אז גם נשמעתו. טוב, מוריי ורבותיי, אנחנו עוסקים בענייני ברכות, ומשום מה קיימת תופעה שאנחנו ממעטים לברך. אנחנו לא מברכים כל כך. אגב, אני לא אומר, כשאני אומר אנחנו, אני לא מדבר החוצה, אני אומר גם על עצמי, אני חלק מהתסמונת הזאת. ואני אתן לכם דוגמה, אני רוצה לשאול אתכם שאלה, האם מישהו מעשרות המשתתפים שלנו ברך פעם ברכה כשהגיע לכנרת? יש מישהו? נאדה, אף אחד. אגב, אני מוכרח לומר, גם אני, עודי לא ברכתי, אבל בואו נראה מה כתוב בהלכה. בהלכה כתוב ככה, על ימים ונהרות, הרים וגבעות ומדברות, אומר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, עושה מעשה בראשית. עכשיו שוב, לא כתוב בשולחן ערוך, הגדרה על איזה ימים מדובר, איזה נהרות מדובר, מה, נהר החצבני, צריך לברך. וגם לא כתוב אגמים. כתוב נהרות. אבל לא אגם, לא אגם. מי אמר שבהגדרה הלכתית יש הבדל בין ים לאגם? אין הבדל בין נהר לנחל? חצבני זה לא נהר. בסדר, תכף נראה. אבל קודם כל אני אומר, פה כתוב שצריך לברך. אחד. שתיים, פה לא כתוב על מה צריך לברך. רגע, אנחנו לא נצרים. איזה שולחן ערוך נכתבו עוד כמה ספרים. בואו נראה, אני רק אומר. זה פתוח כרגע. ועל הים הגדול, מה זה הים הגדול? הוא הים שעוברים בו לארץ ישראל ומצרים, קרי בלשוננו הים התיכון, אומר ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, עושה הים הגדול. מי מכם ברך פעם כשהוא היה בים, עושה הים הגדול? יש מישהו? כן, אני בירכתי. אני גם. או, אז יפה. שניים מתוך 45%. הים הגדול זה אוקיינוס, לא ים התיכון. מי אמר? אני אמר, לא יודע. אז זה מקובל. כבודו חולק על השולחן ערוך? לא, אחד לא. למה לא? אני אומר כן, כבודו חולק על השולחן ערוך. בשולחן ערוך כתוב. לא אני. אל ייבהל ממה שאני אומר, כי תכף נראה הלאה, מה משנה ברורה אומר. אבל בשולחן ערוך כתוב שהים הגדול, זה הים שעוברים בו לארץ ישראל ומצרים. כן, ים התיכון. כן. זה יכול להיות האוקיינוס האטלנטי. מאמריקה זה האוקיינוס האטלנטי. מאמריקה זה האוקיינוס האטלנטי. הים שאתה עובר בסוף הוא מגיע לארץ ישראל, לא בהתחלה, אחרת אני אעשה סיבוב של כל הגלובוס. שימו לב. אני רוצה לשאול את השאלה הבאה. אדם נסע לטיול בסקנדינביה. ביום הראשון ראו הר מרהיב ביופיו. שלושה ימים מאוחר יותר ראו הר ענק נוסף. האם עליהם לברך? כן. מי אומר כן? על הראשון כן. איתן. אומרים מה רבו מעשיך השם. ועל השני, מה רבו מעשיך השם זו לא ברכה. אני זוכר שהיינו בדרום אמריקה, והתלבטנו בשאלה ונפתחנו. רגע, אומר שמוליקה, 30 יום, טוב, אז בואו ונראה לאט לאט. צריכים לברך על מעשה בראשית רק על משהו שהיה כזה, שזה לא השתנה במשך השנים, שהאנשים לא שינו את זה באיזו צורה.
לכן זה בעיה... מורדכי, מורדכי, אתה קצת you exaggerated, זאת אומרת. מה אני מתכוון? אנחנו תכף נראה, ישנה הגדרה בין דבר שנוצר אחרי ששת ימי בראשית, לבין דבר שהוא מששת ימי בראשית. זה אנחנו תכף נראה. אבל לא כתוב שלא השתנה, זאת אומרת, אין כמעט דבר שלא השתנה מששת ימי בראשית. טוב, בוא נראה תכף, אבל יש משהו מעין הגדרתך, אמר לך. אז קודם כל כך, המשנה ברורה קודם, וזה עד כל הברכות האלה עונה נעלה, כשרואה אותה מ-30 יום ל-30 יום. זאת אומרת, אם מדברים, כשצריך ללך על הים הגדול, אם אחד נמצא בחופשת הקיץ, וכל יום הולך לחוף הים לשחות, הוא לא צריך לברך, אלא אחת ל-30 יום. אז הנה לכאורה, יש לנו תשובה לשאלתנו הראשונה. תכף נראה אומנם. יש תשובה או אין תשובה לשאלתנו הראשונה? מה אתם אומרים? זה רק אם הוא רואה את אותו דבר, אם הוא רואה הר אחר או ים אחר, זה שונה. אומר איתן הלמדן, כשאני רואה את אותו הדבר, אז אני צריך לברך רק אחת ל-30 יום. אבל לעומת זאת ברקים למשל, אנחנו לא מברכים אחת ל-30 יום. כתוב אומנם טהרו טהר הרקיע, אבל כיוון שזה ברק אחר, אז בואו נראה, קודם כל, 30 יום, זאת אומרת, הים למשל אני צריך לברך אחת ל-30 יום, הלאה. עכשיו בואו נתקדם, אלו הדברים שמזה מנוער בחזי צהל. כשהרב אמר שכל יום אני אמצא בים, אחרי 30 יום אני מברך, או ש-30 יום שפעם אחרי שלא ראיתי? לא, 30 יום שלא ראית, לא אחרי 30 יום, 30 יום שלא ראית. עכשיו שימו לברב שמזה אמן ואומר, מה הגדרה, ראינו ערים, גבעות, לא כתוב, איזה הר. אז הוא אומר, דהיינו, הרים הנישאים ביותר, שאדם מתפעל בראייתם. תראו, אתם תאמרו שזה גם, קודם כל ההגדרה הזאת היא לא מוחלטת, והיא גם לפעמים סובייקטיבית. יש אחד שיראה את האברסט ולא יתפעל, יש אחד שיראה את החרמון ויתפעל. כן? אז רק הרים הנישאים ביותר בחי גבלם, שמתפעל ומתרגש מיותר, שאפיר מברכינה גם העידנה, אני ברכות. כן? וגם על רוחות חזקות, אומר, הם מתפעל מהם אם יש איזו סופת רוחות, מה שלא נהגו, מפני שאין ברור לנו שהוא הדבר. אגב, אני מבין שמה שלא נהגו זה על רוחות. אז קודם כל אנחנו רואים כבר הגדרה, לא כל הר, לא כל מקום שיש איזה 200 מטר מעל פני הקרקע, אלא אתה אומר, וואו, וואו הזה הוא גורם ברכה. בואו נתקדם הלאה. עכשיו... אפילו ברוחות, בארצות הברית יש הוריקיין, ברור שזה, אני לא מכיר אף אחד שבהוריקיין אומר את הברכה. חכה, תראו לי, אתה יודע מה עוד כתוב בהלכה? של רעידת אדמה צריך לברך. אני לא מכיר את האדם הקר מזג הזה, שפתאום כל הארץ רועדת מתחתיו, והוא מברך עושה מה זה בראשית. אבל ככה כתוב, כתוב בהלכה. של רעידת אדמה, צריך לברך, עושה מעשה בראשית, או שכוחו גבוהות יותר נראה. עכשיו, תראו, כותב, הוא שלם זלמן עוד שני דברים, ותר השני יענה לנו על מה שראינו קודם, ראה את הים, הערים גבוהות שהם מברכים עליהם, ועבר מן המקום, ושוב אינו רואים, נראה שכל זמן שהתפעלותו נשארת מברך, זאת אומרת, אתה רואה, ההתפעלות היא העיקר, כאילו, רואה או לא רואה, זה איך תמצא. העיקר זה שאתה מתפלל. אתה על יד הבית שלי? שמוליק, אתה משתף אותנו ב... תיגש לתת שער השמאלי ליד... שמוליק, גיטלין. שמוליק. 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 הוא השתיק. עכשיו שימו לב. והנה עוד פרט שיענה לנו בעצם על השאלה הראשונה שראינו. ראה ים וברך עליו. ובתוך למד יום ראה ים אחר, כגון שראה את הים התיכון, עכשיו הנה זה כבר יכולים לקבל תשובה, ואחריו את ים כנרת מברך שנית. כן? אז הנה זה בעצם נותן לנו תשובה על השאלה הראשונה שראינו, כשאדם הולך באיזשהו מקום ורואה הר שהוא מתפעל ממנו, וממילא הוא מברך עושה מעשה בראשית, ושלושה ימים אחרי זה הוא רואה הר אחר, אז זה כבר לא בתוך הגדר של דווקא 30 יום, כיוון שפה יש דבר אחר,
וממילא הוא יברך שנית, כך לימדנו שאתם... טוב, התקדמנו. אגב, דבר נוסף, אולי פה קצת יותר זה, הארוך השולחן, המכיל מיכל אפשטיין, ופה שוב הבאתי דווקא את ציורו, את תצלומו על רקע של הספר הנפלא, תערוך לפני שולחן שכתב הרב איתם הנקין, השם ייקום דמו. אין, בחור צעיר ברוך כישרונות שלצערנו, הרב, נרצח הוא ואשתו בפיגוע טרור, באמת, עכשיו עומד, זה מצחיק, עכשיו עומד לצאת, או יצא, או עומד לצאת, ספר נוסף שלו. הוא היה מאוד קשור לדברי התורה של אבא שלו. פעם אחת הוא אמר לאבא שלו, אבא, אתה מדבר מסובך. תן לי, אני אערוך את זה, ואני אהפוך את זה ככה שאנשים יבינו מה אתה רוצה. ועד כמה שהבנתי, הספר הזה או יצא עומד לצאת. הוא כתב ספר על בעל ארוך השולחן, ספר מאוד יפה. כותב ארוך השולחן, והדבר פשוט, דבעין הנערים וגבעות משונים בגובהם, כמו הרי אלפ, מה שאנחנו קוראים האלפים, והרי פירינאה, והרי, מה זה, אני לא יודע, קוסבק, מה זה? קזבק. קזבק. הר קזבחי, למשל בגיאורגיה, יש הר קזבחי. כן, אז אולי זה. והרי הררת וכדומה, ונערות גם כשהוא גדולות שיש להם שם בעולם, אמזונס. ולא נערות קטנות שאין להם שם בעולם. זאת אומרת, פה משמע באמת מלשון ארוך השולחן, תראה, אמנם הוא נקט דוגמאות אירופאיות, זאת אומרת, דוגמאות אירופאיות, אבל די משמע שעל הרים רגילים במחות, כמו חרמון ומירון וכאב והרטבור, על זה לא תברך, אלא באמת, כמו שאתה יודע, שפעמים אתה הולך באירופה, על יד איזה הרד, וואו, בוא נעשה איזה משהו. כן, אז באמת הדברים מאוד מיוחדים. ולכן, תראו, על ים אין הגדרה, לא צריך להיות ים גדול, קטן, ים זה ים. אבל לירדן יש שם בעולם, אבל הוא לא נהר. מה זה? גם לירדן יש שם בעולם, אבל הוא לא נהר. כן, כן, לא, יש שם בגדלותו, הכוונה. כן? זאת אומרת, מתפעלים, מזכירים אותו בהתפעלות. חרמון עכשיו... מגדירים אותו בתשבצים, אני יודע מה ההגדרה. הרב, הרב הזכיר שהר החרמון לא שייך, אבל הוא נחשב בהחלט כהר גבוה, גם רד"ק מסביר את כתל חרמון, כתל חרמון, מסביר שהכוונה היא בהחלט לחרמון שהוא מן ההרים הגבוהים בארץ ישראל. אני חושב ונדמה לי שפעם ראיתי באחד האחרונים, שמי שיברך על החרמון יש לו על מה לסמוך. כן, אני חושב שיש על מה... אני די חושב ש... מה? נדמה לי שרד"ק מציין את הדברים. מה זה? אני חושב שרד"ק מציין את הדברים. שמה, לברך זה? הוא לא אומר לברך, אני חושב שהוא מציין שזה הר גבוה וזה... כן, כן, אני חושב שתראו, מי שעומד, אין ספק שמי שעומד על יד, אגב, בפרט, כשאתה רואה אותו עם שלג, שזה בכלל תמונה יפה מאוד, אתה עומד בראש פינה ומסתכל ואתה רואה את החרמון, אני חושב שמי שמברך על החרמון, יש לו בהחלט על מי לסמוך. זה, זה הר, זה הר, זה לא איזה... אין משהו קטן כזה. כן? בוא נתקדם. גם בפסקי תשובות, ודע כי דברים אלה מנויים בסימן זה שהם דברים הקבועים וקיימים תמיד, נתקע למחה להם דווקא כשאדם מתפעל ממעריתם, מחמת אי רגילותו לראותם. ולכן, אגב, לכן למשל, מי שגר סמוך להם, אדם, שגר במג'דל שמס, עיר אדומה. הוא אשר באפשרותו לזון כל עת שירצה, אבל פי שעבר 30 ולא ראה אותם. חמת חוסר עניין, כי רגיל להם, אין מברך עליהם. אחד שגר באמת ממש קרוב לחרמון, הוא אצלו, הוא פותח את החלון או זה, אבל הוא היה חולה. אין, הוא היה לו קורונה חודש ולא ראה את החרמון. מה תגיד עכשיו כשהוא פותר? לא, אצטר זה, תשמע, הוא רגיל לזה. הוא לא מתפעל מדבר כזה. הוא כגון הדר ליד הים. לא יברך על ידו, אף שקורא לעתים, שעובר 30 יום והוא לא רואה את הים, הוא היה במילואים. אין 30 יום. אף אם מפליג בספינה בתוך הים, אינו מברך.
יפה. עכשיו שימו לב, עכשיו פתאום רגע, אנחנו הולכים לחשוב על עוד אופציה לברך. מתי אני רואה הרים? אני טס במטוס, פעם אתם זוכרים לפני הרבה שנים, היו טסים במכשירים האלה שנראים פה בתמונה, קוראים להם מטוסים. עכשיו כשאתה טס, אתה רואה את ההרים מלמעלה. יכול להיות שאתה רואה את האלפים, אתה רואה את הפירנאים. האם דווקא כשאני רואה מלמטה למעלה, או גם כשאני רואה מלמעלה למטה. אומר בעל שאלות ותשובות בצל החוכמה. אני חושב שהוא היה חי באוסטרליה, אני לא בטוח. הדבר הנוסע, לא, הוא היה באירופה, אני חושב. היה באירופה ושמע. הדבר הנוסע באווירון מאוסטרליה לארץ ישראל, ודרכו הוא טס מעל ימים, מערים, מדברות. האם הוא צריך לברך על ראייתם? הוא אומר, לעניות דעתי נראה פשוט, שכל שרואות הבריאה בהירה, זאת אומרת, הנה הרבה פעמים את הדחננים, זה אתה לא רגע רואה. אף על פי שאינו רואות אמנם בתוך האווירון, הטס בגובה כמה מיילים, מעל לפני הערים והימים, מוטה לא לברה ראויה. על ראיית אותו ים, נהר, מדבר והר, ראויות ברורות, אומר אני אתן בהמשך. אז ממילא, הנה לכם עוד, אנחנו רגילים, דיברנו על לברך בברכת הגומל, כשאתה טס לחוץ לארץ. הנה עוד ברכה, אתה פתאום רואה איזה הר מדהים, אתה מברך, עושה מעשה בראשית. טוב, בוא נתקדם הלאה, נדמה לי שעכשיו נגיע לים, כן. עוד פעם, זה אומר שכל מי שנכנס לארצות הברית על האטלנטיק יברך, אני לא מכיר שכל אחד אלא עומד ופתאום מברך כאשר רואים את האטלנטיק או משהו. תשמע, מותר לי לשתף אתכם בקוריוז, כן? בעזרת השם, כשנפסיק לזום, כן? אז וניפגש בעזרת השם, כמו שהיינו פעם נפגשים פנים אל פנים, איזה ברכה תברכו עליי? אלי, איזה ברכה תברך? שחיינו. מה? רגע, זה לא יהיה שנה. מה זה הפסימיזם הזה? אתם לא יודעים, בראשון לציון כבר יש חיסון. עוד מעט הוא יגיע מראשון לציון באוטו, במונית לרעננה. מה זה עוד שנה? אין שנה. אנחנו נתראה בזרד. מה, תגידו שחיינו. אני אחדש לכם חידוש. מי שרואה אותי לכאורה, לפחות פעם ראשונה, או אולי אפילו אחת ל-30 יום, צריך לברך ברוך דיין האמת. שמעתם על זה? לא. אלי, שמעת על זה? לא. לא. אז אני אגיד לך למה. כתוב שמי שרואה את החיגר, קרי, אדם שרחמון אל הצלן, אין לו רגל. אז ככה, אם זה היה, הוא נולד ככה, אז אומרים, ברוך משנה הבריאות. ואם הוא לא נולד ככה, מברכים ברוך דיין האמת. אתה ראית נוהגים ככה? לא. לא, גם אני לא. בדיני ברכות... כאילו שאתה נפטר על אדם בחיים, אתה מאחל לו שימות. מה זה אומר דיין האמת על אדם בחיים? לא, לא, דיין האמת זה... לא, אצלנו ברכת דיין האמת... מזוהה, רחמונה לצלן עם ידיע. קודם כל, על כל שמועה רעה כתוב שמברך ברוך דיין האמת. הפסדת בבורסה לראות את צורך ברוך דיין האמת, הבית שלך נפל. מה? אז רואים תרב בשמועה רעה. לא. אלא אתה אומר, אוי וי, כואב לי, כאילו, כואב לי שכך קרה לך. זה הכוונה. ברוך דיין האמת, אז כנראה אני מצדיק את מה שקרה, כואב לי את מה שזה. כלומר, זה הפשט. אני גם לא חושב שחייבים להגיד זה בכל רם, שחייבים להגיד זה בשקל. לא, אבל סתם הבאתי זה כקוריוז, כי מה אני רוצה לומר? יש כל מיני ברכות, כן, שאנחנו לא יודע אם אתם מברכים כשאתם הולכים לגן חיות, כן? או יש כל מיני ברכות, יש כל מיני ברכות שלא נהגים לברך. אז חלקם באמת כתוב בהלכה. חלקם סתם לא יודע למה לא נהגים. לא יודע למה, אבל אגב, השאלה הזאת שאני שואל פה היא כבר מיותרת, כי אני נעולה לפני רגע. כן, כנראה שזה טעות בסדר, אז בואו נראה הלאה. תראו, אבל מישהו פה העיר קודם והעיר טוב,
שאנחנו ראינו ששיטת השולחן ערוך היא שעל הים הגדול, קרי על ים התיכון, אומרים בעוד היום, עושה הים הגדול. אבל המשנה ברורה מביא שהרבה אחרונים פליגי על המחבר. הוא סביר לדי דווקא על ים אוקיינוס. בדיוק. הוא הים הגדול שבכל הימים שמקיף את כל העולם, עליו קבעו ברכה בפני עצמו בפני גודלו. אבל ים שעוברים בו לארץ ישראל, קרי ים התיכון, לא נקרא לעניין זה ים התיכון, ומברכים עליו כמו על שאר ימים. ומה זה כמו על שאר ימים? הכוונה היא עושה מעשה בראשית. לכן בפשטות, שימו לב, כמו שתכף נראה, בפשטות על הים התיכון, קרי כשהולכים להרצליה, מברכים, כן, מברכים, עושה הים הגדול, או המשנה ברורה מביא, שכמה מוזרים ידיגו, שעשה את הים הגדול. כשאתה רואה את, לא, סליחה, עושה מעשה בראשית, כן, כמו שאמרנו פה. כשאתה רואה את הים הגדול, אתה מברך שעשה את הים הגדול. אמנם נוסיף את דברי רב שלמה זלמן אוירבך, כותב שלמה זלמן אוירבך, על ראיית הים התיכון, יברך עושה מעשה בראשית, כמו האחרונים. ואם רוצה לצאת כל הדעות, יוסיף מיד, שעשה את הים הגדול. אז הנה, אומר שלמה זלמן, אתה הולך לים התיכון, לים, אם לא היית 30 יום, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, עושה ועשה בראשית, שעשה את הים הגדול. ואז אתה יוצא ידי כל השיטות, גם שיטת המחבר, שאומר שמברכים שעשה את הים הגדול, וגם שיטת האחרונים שאומרים שעשה את הים הגדול, זה דווקא באוקיינוס. אבל בפשטות, מעיקר הדין, באוקיינוס אומרים שעשה את הים הגדול, ולפי האחרונים, וזה עושה מעשה בראשית. אם אני שם את הציר בשומרון ואני רואה את הים, צריך לברך עליו? אם? אני נמצא בתצפית פרסה של המדינה בשומרון, אני רואה את הים, אני צריך לברך עליו? אז הייתי אומר ככה, אם אתה רואה בכלים בלתי אמצעיים, אז כן, זאת אומרת, אתה לא אדם דבר במשקף. יום טוב, יום טוב, רואים את זה בעיניים ללא משקפות. תראה, אם אתה רואה בצורה כזאת, גם אולי הייתי אומר, אתה מתפעל קצת, אתה רואה את הרוחב שלו, אתה זה, כן, לפעמים דווקא, אני, אתה יודע מה, למשל הכנרת, כשאתה עולה, יש מצפה אופיר, מי שמכיר, נכון. זה מקסים, ברגע שאתה עולה לרמת הגולן, משם זה באמת הכי יפה, זה הרבה יותר יפה מאשר לראות את הכנרת משפת הכנרת. אפשר לראות יופייה, את הדרה, או בצד השני גם, כן, כשאתה יורד שם הרבה למשל. צוק הארבל, ודאי, זה תצפית מדהימה. מי שעומד בצוק הארבל, לכן, ואני מוכרח להודות, הייתי בצוק הארבל כמה וכמה פעמים שזה אחד המקומות היפים ביותר במדינת ישראל לטעמי, כן? צריך, לא בירכתי, אני מוכרח לומר, אבל אני חושב שאם אתה באמת רואה את הכנרת, הנה, רגע, קודם כל, כנרת. אז אולם הזכרנו תורה, אבל תראו מה אומר הפסקי תשובות, ובכלל זה גם הימות הקטנים, אשר ידועים וכתובים בספרים הקדומים זה אלפי, שבכלל זה ים כנרת. אתה רואה את הכנרת, אתה צריך לברך, גם המשל מזמן, אמר מפורש. אבל על ים המלח הם מברכים, כי מפורש בחזד שנמשכו יורים לשם לסיים במלח, ואינו מששת ימי בראשית, זה אלי, אתה זוכר? כן, משנת, לא, מורדכי אמר, כן, השתנה, לא ראיתי, כל דבר נשתנה, כל החיים זה שינוי אחד גדול, כן, אבל לפי התפיסה שבחזל, אז ים המלח הוא לא קדום, כן, הוא אמנם, אגב, כאילו הוא מרשים, המקום העמוק ביותר בעולם, אבל עליו לא, אבל לים כנרת מברכים. עכשיו, אני לא יודע כמה מאיתנו, אני מוכרח להודות, אגיד לכם את האמת, מעודי לא ברכתי על הכנרת. מעודי לא. ואגב, אני מוכרח לומר, בכל פעם שאני רואה את הכנרת, ליבי מתרחב. זה מראה יפה יפה. באמת, זה מראה יפה יפה. וחבל שאנחנו לא רגילים לבטא את ההתפעלות שלנו גם על ידי ברכה. לא יודע, אנחנו לא רגילים, אנחנו לא רגילים את זה בשחיינו, לא יודעים כל מיני דברים, אבל הנה, כן, קרה על פי הלכה, ואני חושב שמי שעומד ומברך הכנרת, לא מסתכן בברכה לבטלה. מקסימום תבוא לעולם הבא, תגיד, אני עשיתי כרב של המזלמן אמר. כן, מה עשיתי? והפסקי תשובות גם אמר. אין מניח שיש עוד. טוב. רב. כן. אפשר. הרב הזכיר ש...
את ה, את ה, למעשה, את הספק שאדם לא יודע, אז מברך, עושה מעשה בראשית, או מוסיף, עושה את האמון. למה, למה לא להשתמש עם עושה מעשה בראשית? זה כבר כולל את הכל. כשיש ספק, שיאמר, עושה מעשה. זה נכון. כתוב, כתוב שעושה מעשה בראשית, זה כמו שהכל של המחות הריה. אבל כנראה, עכשיו זה אני רוצה להגיד, תראה, בכל זאת, אבל יש ברכה פרטיקולרית שבה אתה כאילו נותן שבח יותר מדויק על זה שזה הים, הרי למה קוראים לזה חז"ל אומרים הים הגדול? זה לא בגלל שהוא גדול, בגלל שהוא מחובר לארץ ישראל. כן, כמו הנהר הגדול, נהר פרת, אז זה... במקרה שיש ספק, רק במקרה שיש ספק. אם הוא נמצא באוקיינוס ברוס, הוא יברך על הים הגדול, אבל כשיש לו ספק... כי זו ודאי הברכה שנתקנה לזה, פה יש מחלוקת הפוסקים. לא, כי השולחן ערוך למשל אומר שיש לברך על הים התיכון, הים למצרים. צריך לברך על זה, עושה מעשה בראשית, לא עושה מעשה בראשית, הים הגדול. שעשה את הים הגדול, הוא עושה הים הגדול. אז זה ספק על היצור אחרים. מי שרוצה, שוב, זה השולחן ערוך. הייתי אומר ככה, ספרדים ודאי יברכו ככה. לא בדקתי דווקא פה מה אומר הלכות יוסף, אבל אני מניח שהוא יגיד ככה, כי ככה פסק השולחן ערוך. אשכנזים יותר שולחים לפי יום שדבור רב, הוא הביא את אז פה אתה יכול לעשות את הקומבינציה הזאת שזה ספרדי. אני יודעתי יברך כמו שפוסק השולחן ערוך, ואומר, עושה הים הגדול. טוב, מוריי ורבותיי, דבר נוסף, ברכה נוספת. אפשר להעיר הערה? בבקשה. ים המלח. לא שומע. שמשון, המיקרופון סגור. עכשיו הוא פתוח, כשאני לוחץ על המקש, הוא פתוח. אני אומר, ים המלח הוא ים שמוזכר בתנ"ך, בתורה וגם בנח, הרבה מאוד פעמים. וזה מעניין שדווקא הוא נחשב כלא ים בראשיתי. נכון, כי הוא נתפס כמו שהבאנו חז"ל ורש"י, שזה אחרי שיש להם בראשית. זאת אומרת, יכולים להיות דברים, תראו, נוח, למשל, הוא די קדום, והוא מוזכר בתנ״ך, אבל הוא לא מששת ימי בראשית. זאת אומרת, לא כל דבר שמוזכר בתנ״ך הוא מששת ימי בראשית. לפי התפיסה שהוא לא ברש, הוא לא מששת ימי בראשית. כן, טוב. הלאה, מחזה בהחלט מרהיב נוסף, אל הוא, אין, הרואה את הקשת, אומר, זוכר רבי, נאמן בבריתו וקיים במאמרו. אסור להסתכל בו ביותר. תציץ, לא להסתכל הרבה. כן? כותב המשנה ברורה שני דברים. אני רואה קשת. האם אני צריך להעיר לכולם כדי שהם יברכו? אומר זאת, לא. אין כדי לגרור שהם גם מציא דיבה. לא, קשת בעצם מזכירה את המצב של, של המבול וכו'. אז כאילו אתה מזכיר את המבול, לא טוב. אתה תספר לו שנורא. לא טוב, מעניין. המסתכל ביותר עיניו כהות, רואה ומברך, תסתכל, תברך, תבור הלאה. כי אין ספק שהמראה הזה הוא בהחלט מראה מרהיב. עכשיו... אין כל סכנה בלהסתכל בקשת. מה זה? אין כל סכנה בכך. לא סכנה פיזית, איש לא דיבר על סכנה פיזית. הבנתי? איש לא דיבר על סכנה פיזית. אדם אסור להסתכל הרבה זמן, כאילו איש ביד בזה? כן, זה מזכיר את המבול, את החטאים, זה לא טוב. אדם ראה קשת, ואחרי 3 שעות ראה עוד קשת, מברך או לא? אז הנה, יש לנו פה שוב דוגמה, שהיא מזכירה לנו את מה שראינו קודם להרים. אם ראה אותו עוד הפעם, אפילו בתור למד יום חוזר מברך, ולא דמי לכל מה שראינו שפעם בחודש, די לבורדי, כאן הקשת שברך עליו חלה והלך, ודמי מכת רעמים. פה, מה זאת? זה כבר משהו אחר. זה קשת אחר, זה לא כמו אותו הר, שאתה מברך שוב. לכן על הים אתה מברך עד ל-30 יום, אבל הקשת אתה מברך עוד פעם. עכשיו, דבר נוסף, הנה, הלכות החורף אם תרצו. על הזיקים, והוא כמין כוכב היורה, כחץ באורך השמיים, ממקום למקום, נמשך אורו, גשבת, זה יפה. עכשיו שימו לב, הנה, עכשיו, אלי, זה בשבילך. ועל רעדת הארץ. שומע? פעם הבאה. בפעם הבאה, זהו. רעידת אדמה. אני זוכר פעם שבאמת ישבתי במשרד, ופתאום אני רואה שהמנורה למעלה ככה, זזה וזזה. ככה פתאום קלטתי שאני ברעידת אדמה. ואגב, הפוסקים כתבו
רעידת אדמה שאתה מברך, זה לאו דווקא רעידת אדמה מסוכנת. למרות שאני לא יודע אם רעידת אדמה מסוכנת, מי בכלל יכול לחשוב על לברך? גם רעידת אדמה קלה מברכים. ועל הברקים ועל הרעמים, על כל אחד מהם אומר, עושה מעשה בראשית. שימו לב, אתם על הברקים ועל הרעמים אתם מברכים עושה מעשה בראשית. אם ירצה... שכוחו יחד עם רעם. ואם ירצה יאמר שכוחו גבורתו מלא עולם. לכן שימו לב, זה צריך לדעת, מעיקר הדין, אתה יכול, זה תוכנית כבקשתך, אתה יכול לברך או, כן? עושה מעשה בראשית, או שכוחו גבורתו מלא עולם. אבל כבר כתב משנה ברורה, וכך באמת נוהגים, העולם נוהגים לברך על הברקים, עושה מעשה בראשית. אני כשהייתי צעיר יותר, כדי שלא לשכוח, אז עשיתי לי סימן. כמעט היום הייתי אומר, ביבי, בית בית, על ברקים, עושה מעשה בראשית. ככה זכרתי, ברקים בראשית. על ברקים זה ועל הרעמים, שכוחו גבורתו, וכן מסתבר, כי על ידי הרעם נראה גבורתו של הקדוש ברוך הוא יותר מהברק. מה, אתה באמת שומע לפעמים איזה רעם כזה, נראה לך שכל העולם, כן? אבל באמת שייך כל אחד במרות השניים, אתה יכול לברך ככה, אתה יכול לברך ככה, כן וכו'. טוב. או, ברכה נוספת. והיא פה ברכה מאוד מעניינת. הרואה חכמי ישראל, אומר, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שחלק מחוכמתו ליראה. מה השאלה המרכזית פה? איך מגדירים? מי זה חכמי ישראל? תראו, אני כבר, תראו, אולי נכנס לחלק ממה שאני רוצה להגיד קודם, אבל פה סתם במקרה מצאתי, שהנה רב נבנצל שליטה, מגיע לרב שטיינמן, ומברך שחלק עם חוכמתו ליראיו. מסתובב בשם המלכות. כן? ובכן, שימו לב. אז השאלה היא כזאת, תראי, ערוך השולחן כותב ככה, כמה שיעור גודלו בתורה, או תרף נראה, כשרואה חכם מחכמי אומות העולם, יש גם, לא נתבהר, מה, מי זה? ולכן נמנעים אתה מברכה הזאת. זאת אומרת, ערוך השולחן אומר לו, אני מוכרח להודות שמימיי לא ברכתי את הברכה הזאת. זו לא ראיה, כי אני גם לא ברכתי עושה מעשה בראשית, אמרתי לכם, אבל אני מניח, לא יודע, אתם ברכתם פעם? אף אחד. אולי לא פגשתם גדולי ישראל. מצד אני שני... אני לא מעליתי עץ הרב סולובייצ'יק, אז... ברכת פעם? אני חייב לברך, אני לא מכיר. למה לא? מה, אתה לא מחזיק מהרב סולובייצ'יק? אני כן. למה לא לברך? תראה, השאלה היא שוב, אני לא אומר אם אתה רואה אותו בשיעור כל יום. טוב. תראה, מסתום הרב סולובייצ'יק היה פוסק לך לא לברך. מצד שני אני מביא פה בהערות בהליכות שלמה מפסקי רב שלמה זלמן אוירבך, והוא מספר, מסיפר רבינו שהלך עם הגאון רב דוד בהרן לבקר את החזון איש כשהיה בשכונת גבעת שאול בירושלים, וברך הגאון רב דוד בהרן על החזון איש ברוך שחלק מחורמתו ליראיו, והחזון איש חייך ולא אמר דבר. כן? בקיצור, אז אמנם אומר הוא פעם בלימוד הישיבה העריך בעניין לפני עיוור לא תיתן מכשול, הזכיר את מה שאומרים שם רבי ישראל סלנטר, שאין לפני עיוור במידות, והעיר לבאר ואמר ששמע שברכו לפני חכם אחד את הברכה בראש חלק מחומתו לראה, וכולם ענו אמן, וכי יעלה על הדעת שהכשילו ולפני עיוור בגאווה. אלא עד רבה, יודע אני בלי ספק, שאלה הצטער, ושעד מעשה אמר, אוי למי שהבריאות מתעניין בו, וכולי איזה למורת רוחו. ומסגנון הדברים היה נראה שבדידי אבי עובדה. זאת אומרת, הוא מספר מישהו שברך עליו. יש קטע סרט, אגב, מאוד מפורסם, שם שמזן נכנס לאיזה כנס של דגל התורה, ואומרים, אנו שמחים לקבל מורון פויסק הדור, הגורם שלי מזן מן היום בערבו שלך. קטע מאוד יפה. רק סיפור.
כן. שמעתי פעם רב זובשטיין על פסק של רב אלישיב, עוד פעם לפני 30 שנה או משהו, שצריכים לברך מראה על שלושה אנשים. עוד פעם, זה לפני הרבה שנים. זה היה רב אלישיב פיינשטיין, הסטייפלר, וה... שלי מזן. לא, לא, לא אומר. על הצ'בינה. אז יש גם קטע בהחלט שגם ראיתי שמספרים שבא הרב מצ'יבין וגם ברכו עליו. אגב, אני יכול להגיד לכם שאני הייתי פעם, יותר מפעם, הייתי אצל רב עובדיה, כשהרב עובדיה היה נכנס, תח תח, היו הרבה מברכים, שחלך מחומתו לראה. כן, הייתי שם, ברור, היה לפעמים מישהו ברך בקול. לא שמעתי שהוא מחה. טוב, על כל פנים, אני לא יודע. מי שיוצא, אני לא יודע. אני לא אתן לכם עכשיו רשימת שמות על מי לברך. כן, טוב. יש איזה קטע, איזה סרטון, באמת ראיתי שהגאון רב אושר וייס בא... ישיבת תורת כהנים לרב אבינר, ורב אבינר פותח ודן בשאלה אם צריך לברך עליו, שחלק מחוכמתו לרעב. טוב, על כל פנים זו ברכה אחת, יש גם ברכה נוספת, והיא הרואה הם חוכמי אומות העולם, הם עובדי כוכבים שחכמים בחוכמות העולם, אז הוא אומר שנתן מחוכמתו לבשר ודם. תראו, פה זה נראה עוד הרבה יותר מסובך. מה זה חוכמות העולם? יש אחד פרופסור למתמטיקה, יש אחד פרופסור לפילוסופיה, יש אחד פרופסור לאווירונאוטיקה. אז המשנה ברורה כותב, היינו בשבע חוכמות. לפוק הם החכמים בדתם, על זה אינו מברך כלל. זאת אומרת, אתה לא מברך על איזה חכם שהוא, כמו להבדיל, כמו שאצלנו, זה מה, כמו שאצלנו חכם בחוכמת הדת, גם אצלנו חכמים בחוכמת הדת, אלא ועל זה מביא הפסקי תשובות, כן? בשם, אני לא יודע מי, שבע חוכמות זה היגיון, דקדוק, וכולי, חשבון, שיעור, זה גיאוגרפיה, רפואה, ניגון, אלקוט, היסטוריה, הכרת בורא עולם, קישוף, טוב, בקיצור, בוא נאמר, כן. פה בישראל יש לנו כמה שקיבלו פרס נובל. רגע, רגע, נגיע לזה, נגיע לזה. רגע, אלי, אתה אומר טוב. נו, לא, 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 סליחה, סליחה, אני בבד יצא אותך, אני אגיע לך דבר נובל. לא, אבל שוב, תראה, קודם כל, כשאנחנו מדברים על ישראל, אנחנו מדברים ככה חוכמת התורה. אנחנו מדברים, אז פרסי נובל, או זוכה בפרס נובל, אז זה מחכמי אומות העולם. וגם פה, לכאורה, זה צריך להיות איזה אחד, אני יודע, מישהו, מין רב גוני כזה, זאת אומרת שהוא בקיא בכל דבר ועניין. אני לא כל כך מכיר אחד שבקיא גם ברפואה וגם בכישוף, כן, גם בדקדוק וגם ב, אני יודע, ברפואה, זה... אגב, הוא אומר בכלל, וזה ראיתי מובא אולי בבן איש חי, צריך שיהיה שומר שבע מצוות בני נוח, זה אני לא יודע מאיפה פתאום הוציאו את התנאי הזה, אני לא יודע. בקיצור, מה שהוא אומר זה, כיוון שאין זה מצוי בימינו, לכן לעולם אין לברם אחד ושבע. אז הייתי אומר ככה, לחומרה, הייתי אומר, כשאתה רואה, אני יודע, מישהו שזכה בפרס נובל, לברך עליו בלי שם ומלכו. החכם מחכמי אומות העולם. אז לברך, בלי שם ומלכות. אגב, אני מוכרח להודות, כשנחשוב לרגע על הברכות האלה, ובעצם, למה אני מברך? אני רואה את חתן פרס נובל, לא יודע, בפיזיקה, ברפואה. למה אני צריך לברך? מה המשמעות? מה זה בא ללמד אותי? אני אגיד לכם, דבר אחד, ואולי זהו הכיוון. יש קטע מאוד מעניין של הרב קוק, בעין היה.
ושם הרב קוק מסביר את הברכה בורא מאורי האש. והרב קוק אומר גם, מה זה הברכה? מה המיוחד בברכה? למה אומרים בורא מאורי האש? אז הוא אומר ככה, אם תחשבו, האש זו היצירה האנושית הראשונה בתולדות ימי עולם. הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו בשישה ימים. לאחר מכן שבת. על פי האגדה, במוצאי שבת, האדם היה לו חושך, לקח שתי אבנים, הופ, הצליח ליצור את האש. יוצא שזאת היצירה האנושית הראשונה. ומה אנחנו מברכים על היצירה האנושית הראשונה? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, בורא מאורי האש. מה בורא? זה אני, עם הידיים שלי. זאת אומרת, אני מייחס את הכישרון שלי, מאיפה היה לי כזה יצירתיות לחשוב על זה בכלל? מה פתאום חשבתי לקחת שתי אבנים ולעשות מהם אש כשאיש לא עשה זאת לפניי? זו תכונת היצירתיות שבי, הניסיוניות שבי. עכשיו אני יכול לייחס את זה לי. אני בא ואומר, ברוך אתה, השם אלוקינו מלך העולם, בורא מאורי האש. מה בורא? הקדוש ברוך הוא לא ברא את האש, אני בראתי את האש. הוא נתן בי את הכישרון, את הכוח. זאת אומרת, באיזשהו מקום הברכות באות ואומרות, תסתכל על העולם ותבין שכל דבר פה בא מכוחו וחוכמתו של, של הקדוש ברוך הוא. ולכן אני מברך. אגב, אני עכשיו רואה הערה שמישהו פה העיר לי, שלפי דיווחים של ארכיאולוגים, הכינרת השתנתה לגמרי לאחר פיצוץ מטאור מעליו. טוב, קודם כל, אני מבקש שמות של הארכיאולוגים לתת לי את התואר שלהם. לא, זה אני אומר בצחוק. דבר שני, אבל אולי, הכינרת הייתה קודם, השתנתה, אז אני לא בטוח שאומרים פה שינוי השם ושינוי הזה. הכינרת ככינרת אולי הייתה קיימת, בסדר? לא, אני לא יודע אם זה עכשיו ישנה את עמדתנו לגבי הכינרת. אין. הרב אושרי כתבת באנגלית וגם בעברית. אז טוב, אני לא יודע מה להגיד על דבר כזה. בואו נתקדם. הרב, בנושא הזה, אם מישהו רואה יהודי או ישראלי חתן פרס נובל, מה הוא מברך? זה לא כתוב. זה לא כתוב. אין אצלנו אין חוכמה אלא חוכמת התורה. מה שאנחנו לא, עכשיו זה רק כחות וטבחות, זה חשוב. אלא, אם הברכה של הרב. לא, אבל אצלנו משהו שברכים. לא שומע. לא שומע. מה הייתה השאלה שנשאלה? לא שמעתי. טוב. בואו נתקדם. הרב, בגן חיות מאוד מקובל להגיד משנה הבריאות בקופים. רגע, בגן חיות אנחנו נגיע. הסטייפל, רב חיים קניאבסקי, מספר שאבא שלהם הקפיד לקחת אותם פעם אחת לגן חיות בשביל דברך. נגיע לגן חיות, אני מקווה שגם נגיע. בואו נתקדם הלאה. רבי ורבותיי, do you know these two gentlemen? I don't know now who's the president. No, he's the elect. Yo, Sani Goy. He's the elect president, I think. I don't want to still... know him. Huh? President-elect. President-elect, sorry. President-elect. תראו. יש ברכה לזה, בהחלט. האם כאשר אני אזכה לראות את שני האנשים הללו המורמים מעם, האם אני צריך לברך עליהם? טוב, בואו ונראה. קודם כל, כתוב כך, על מלכי ישראל אומר שחלק מכבודו ליראיו. ועל מלכי עובדי כוכבים אומר, ברוך שנתן מכבודו לבשר ודם. עכשיו תראו, השאלה היא מה זה מלך, אני לא יודע. מי שרואה את מלכת אנגליה, או מי שרואה את נשיא ארצות הברית, אז
צריך לברך או לא צריך לברך. אז תראו, המשנה ברורה נותן לנו הגדרה כפולה, הייתי אומר. השלטונים שאין עול מלך עליהם לשנות דבריהם, זה דבר ראשון, זאת אומרת, הם בפסגת ה... זה. והדבר השני, דן והורג במשפט. יש לו יכולת אפילו להוציא אדם להורג. אגב, מה שלכאורה לא קיים במדינות הדמוקרטיות היום. אז בואו נראה לאור זה. קודם כל, להווה ידוע, אתם יודעים ש... כמו שאומרים ב... ים המלח. ים המלח לא מברכים. אוקיי. קיצור, כך, קודם כל, צריך לדעת, כותב הרב ווזנר, בעיניי פשוט מאוד להלכה דהם חילוק ממלך למלכה. זאת אומרת, כשאנחנו מדברים על מלכה אליזבת, אני אגיד שהיא וומן. לא, זה לא משנה. תסתכלו, הרב עובדיה יוסף זה צהל ויחווה דעת של הרואה נשיא מדינה בזמן הזה. האם חייב לברך עליו בשם מלכות ברכת המלכים שהיא נתן מכבודו לבשר בדם? אז קודם כל, מכך, לכאורה היה מקום לומר שנשיא מדינה בזמן הזה במדינה דמוקרטית, שאין לו סמכות לשפוט ולהרוג כאפת נפשו, אין לברך עליו, אין לו סמכויות. אין לו סמכות בנפש. אבל הוא אומר, אולם נראה שהועיל ויש בידו של נשיא מדינה לקבל או לדחות המלצת חנינה, על מי שנידון למוות בבתי המשפט מוסמכים לך, נמצא שנכות דיני נפשות מסורה בידו, והורג כמלך שדן והורג במשפט. האמת היא שפה צריך לדון, אני לא בטוח. אני לא יודע למשל אם טראמפ, טראמפ אולי יכול, אולי יכול, אני לא יודע. Americans, tell me, אני לא יודע. אגב, אני מוכרח לומר לכם, וזה אני אומר היום, כשיודעים מנשיא אמריקה החדש, לי אין אזרחות אמריקאית. לשני האחים שלי, יש אזרחות אמריקאית. שתשאלו מה האפליה הזאת. התשובה היא, אמא שלי יש לה אזרחות אמריקאית. אבל היא לא נולדה בארצות הברית, היא גדלה בארצות הברית. ואז הכלל החוק היה, שרק מי ששהה לפחות 10 שנים, יכול להקנות את האזרחות. כשאני נולדתי, היא עוד לא הייתה 10 שנים. כשאחרי נולדו, הם 10 שנים. אז הנה, ראו, אפליה בוטה. אני אינני אין אזרחות. כל פנים, אני לא יודע... נשיא ארצות הברית יכול לחון? הוא יכול לחון. יכול לחון, אז הנה. יכול לחון. יכול לחון. הוא לא יכול לחייב... גם נשיא מדינת ישראל. כן, נשיא מדינת ישראל ודאי יכול לחון. כן, למרות שמצד שני, הנשיא אצלנו הוא תפקיד ממש ייצוגי בלבד. גם מושל מדינה יכול ארצות הברית לחון. כן? כן. ואף על פי שהנשיא נבחר רק לתקופה מסוימת, אולי מלך זה, אתם יודעים, כמו במדינות טוטליטריות. הוא לא נשאר נשיאותו, אומר הרב עובדיה, לא, מכל מקום, כיוון שבאשר הוא שם נשיא הוא, מברכים עליו בשם מלכות. אבל מעניין, יש תנאי נוסף, עדיין יש מקום לזון, אם אפשר לברך הנשיא שהוא לבוש בגדי אזרח. זאת אומרת, האם חלק מהזה זה ראיית כל ההדר והזה שיש למלך? וכאשר אין העם רואה את כבודו וגדלו, כמו המלך שלובש בגדי מלכות, שכולם רואים את יקר תפארת גדולתו. והוא מצטט כמה פוסקים, שפי דברים נראה שהוא עדין נשיא מדינה של לובש אזרחית, שברא בלי שמות. זאת אומרת להקל. לכן נראה בשלב שבו באר משה, שהנשיא מדינה יש לובש אדם כבודו לבשר בדם, בלי שמות. זאת אומרת, יוצא שהתנאי הוא כפול. התנאי הוא נשיא מדינה שיש לו גם סמכות חנינה, התנאי השני הוא נשיא מדינה שמופיע, אני לא יודע אם קווין אליזבת יש לה סמכות חנינה, אבל אם כן, יוצא שבאיזה טקס שבא, אתה רואה ככה, חביבי, בחילופי המשמרות, אני יודע... הרב, טראמפ נתן חנינה לרובסקין, שנדון ל-25 שנה, ושחרר אותו, הוא היה חסיד חב"ד, הוא שחרר אותו. לפני כמה שנים, ובגלל זה מגיע לו גן עדן, זה לא זה הסיבה שקדוש ברוך הוא נתן לו להיות נשיא. אוקיי. לא, שימו לב, השאלה הזאת, אגב, מה? אוקיי, אני שמעתי שכאשר אומן קיבל את הפרס נובל. אלי, אלי, רגע, אתה רוצה את כל השיעור לגנוב לי? מה זה הגניבה הזאת? רגע. ובחילה,
כבודו אומר, טוב, אני תכף אתייחס לזה בשקופית הבאה ברשותך, או אחריה. שיידר אלי, אמרת טוב. שי עגנון, אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים, אני גדלתי ברחוב שי עגנון. האמת היא שבהתחלה קראו לו רחוב רשי, אחרי זה קראו לו שי עגנון, אתם יודעים איך היום קוראים לרחוב שי עגנון של פעם, ברעננה. רחוב אהרון קצין. רחוב אהרון קצין, כשקראו רחוב את שם סבא שלי, אז החליטו להעביר את שי עגנון לצד השני, והיום רחוב שי עגנון הוא שם בצד השני קרוב לרחוב בן גוריון. אז שי עגנון, בזמן שקיבל פרס נובל בשנת 66, אז הוא נשא את הנאום הבא, עוד מלכותך, עוד רוממותכם המלכותיים, עוד מעלתכם חברי החולה. אז תראו, נותן להם דרושם. רבותינו זיכרונם לברכה אמרו, אסור לו לאדם ליהנות בעולם הזה בלא ברכה. אכל כל מאכל, שתה כל משקה, צריך לברך עליהם תחילה בסוף. הריח ריח עשב טוב, ריח בשמים, ריח פירות ומברך על הנאה. כיוצא בו לגבי ראייה, ראה חמה במחזור הגדול, ראה ראייה, אני מקווה שהמלך שם הבין כל מה שהוא אמר, ראה ראייה ראשונה וכו', ראה אילנות טובות, ברכה אחת, כיוצא בו לגבי ברכות השמועה, לא רואים רק, אלא גם שומעים, ברכה אחת מברכות השמועה נתגלגלה לי על ידכם, אדונים יקרים, מעשה הוא בא אצלי המיופה כוח השוודי, ובשרני שזיקתה אותי האקדמיה השוודי פרס נובל, ברכתי בשם מלכות כדין השומע שמועה טובה לו ולאחרים, ברוך הטוב האמיתי. שאתי בפרשנות פה, הטוב שנתן האל הטוב בלב חכמי האקדמיה מפרד לזכות סופר, מסופרי לשון הקודש בפרס הגדול והנכבד, האמיתי שהייתי במי שבחרו בי. טוב. ואתה שבאתי אלום, אברך עוד ברכה אחת כדין הרואה מלך. ברוך אתה, וברך בשם מלכות. ברוך אתה, השם אלוקים חולם, שנתן מכבודו לבשר ודם, ועליכם חכמים מפוארים, אני מברך כדין, ברוך שנתן מכבודו לבשר ודם. שי עגנון ברך, הן על המלך, לאומתו. הן, כמו שהזכיר רבלי קודם, יש לנו כמה חתני פרס נובל. חתן פרס נובל לכלכלה, פרופסור ישראל אומן, נמנע מלברך, זה כך מצאתי בגוגל, מלברך אותה כשקיבל את הפרס מהמלך קארל ה-16 גוסטה ב-2005, כיוון שקיבל חוות דעת הלכתית מרב אהרון ליכטנשטיין לפיה, אין לברר בקרב מלכים המלכים שמעמדם הוא ייצוגי בלבד, ואין להם כוח ביצועים ממשי. כעבור שנה, כשפגש אומן את הבדלה השני, שם זה אחרת, מלך ירדן ברך אומן את הברכה, כיוון שלצד תואר המלוכה, מלכי ירדן גם שליטים לכל דבר, ולפי כל הפוסקים על הרואה אותם לברך הברכה. כן, אז לכן מה צריך שיהיה קודם, צריך שיהיה מלך, כן, צריך שיהיה בגדה. אגב, למרות שמעניין, אני לא יודע אם הבדלה היה בגדי מלך, זה מעניין, כן, אבל כן, מישהו מלך ייצוגי, אמר מלך שטר, מישהו מלך שיש לו סמכויות, ואגב, זה יסכים גם למה שהרב עובדיה אמר, למרות שיכול להיות, אגב, של מלך גוסטב, יש סמכות חנינה, אני לא יודע, אין לי מושג. חלב. כן. יש עוד ברכה שלדעתי גם נזכרת גם בשולחן ערוך, שאף אחד לא מעיז לדבר עליה, אבל שרואים אישה יפה, גם צריך לברך, אף אחד לא מדבר על זה, למה? זה לא כתוב בשולחן ערוך, כתוב, אני לא זכור לי שזה כתוב בשולחן ערוך, אבל בקיבה כתוב ככה, שהוא אמר, מה הוא אמר, מה כתוב? טוב, המדים, באמת אני לא זכור מה הוא אמר. כתוב בשולחן ערוך, כתוב לך עד הפעם הבאה. לא למהר לברך את הברכה הזאת. עד כאן מוריי ורבותיי, שבוע טוב, בשורות טובות.